شربنا وكل ما نشربش تشيبس اسوي من تبخ دمع اذا خان تشيبس اسوي من تبخ دمع צניחה חופשית מעל הוואי ולמחר זה לא יכול להר של גלידות בן אנד ג'ריז אז אמרו מהגול הוליר יתר ופעיל איפה איזה נמור ממותנת כי סובית בן אנד ג'ריז סוג בן אנד ג'ריז סוג אמריקאים כדי אין שגר בן אנד ג'ריז בן אנד ג'ריז אני שתה זו נהודת חגנדאז הדבר שהכי הייתי רוצה לעשות זה לייצג את נבחרת ישראל בכדור מים בגמר האולימפיאדה. אני אלון ואני הכי רוצה להיות באנגליה במשחק של מנצ'סטר יונייטד אחרי הייתי רוצה עכשיו גור כלבים. אנחנו עושים היום מסירות. המשימות הן קצת תחרותיות, קצת משימתיות, וגם הוא אמור להיות קצת מצחיק. להפעיל את הראש, קצת מעוף, קצת דמיון, כי זה בהחלט הולך להיות נחמד. המשימה הראשונה היא משימה של דייג. חבר'ה, קדימה, 7 דקות, להתחיל. אנחנו במשימה. 3 דגים במים, אנחנו מתחילים. יותר מהר, הנה, ניקול בודקת זמן. את הצד הרוח קשה לראות, יותר מדי מדיוש המסתירות. עכשיו זה הדעת
אחד. גם אחד. כמה משימות יש? ככה, השלישייה נשארת, זוגות מתחלקים. המשימה הבאה, יש לכם שקיות ויש כובעים. כל קבוצה צריכה שכל אחד מהחברים בה לסחוט עם כובע מצד אחד לצד שני, כובע שהוא בוחר, בלי להרטיב אותו. למרות הכל שקית ומלבישים את המגב הכי יפה שאתם יכולים. חובה, חוצה, רסיים, רעליים אם יש. קיצור כל מה שיש מלבישים. יפה. טוב, המשימה השלישית זה קודם כל להגיע למזרון שתי קבוצות. ולנסות ביחד לחתור לכיוון הבובות. בוחרים אחד מהקבוצה, מלבישים אותו בבגדים שבחרתם, זה בובה, ומובילים אותו פה לכיוון העמוד. כולם במים דוחפים, כבובה. משימה לא פשוטה, צריך לעמוד, משימה לא פשוטה, אבל היא סומך עליכם. את הצד המואר קשה לראות יותר מדי מילים שצועקות דבר איתי, דבר איתה דבר יפה דברים שאומר נעשה, או נעשה למרות לכל המשימה האחרונה, מה שאתם צריכים לעשות פה עם החתיכות קרטון האלה, קבוצה אחת, בעצם לבנות איזושהי תמונה שמייצגת את כל הקבוצה וגם כל אחד לפני עצמו. o número para levar agora também. Olha lá.